ישקיע יותר ביום הולדת? גבר או אישה? יש לך בן זוג היום? יש לי. יופי. כמה היית משלמת עליו ביום הולדת שלו? דבר ראשון, בקרוב בעלי, בעזרת השם. בעזרת השם. רק אני. כמה היית משלמת עליו? על בעלך? 8,000, יש לנו וואו, המון. הכי גבוה שלנו עד היום. באמת 8,000, אל תשקרי. המון. יש לך בכלל 8,000? יהיה לי 8,000. כמה כסף תשים על חברה שלך ביום הולדת שלה? 600 שקל. כמה אתה משקיע על האישה שלך ביום הולדת? כמה אתה משלם על חברה שלך ביום הולדת? כמה אתה משלם על חברה שלך אם יש לה יום הולדת היום? כמה כסף אתה מוציא עליה? מינימום. מינימום? כמה סכום סופי? כמה? אני עד יום הולדת קודם שמתי עליה 5,500. לא, לקחתי אותה למלון ברמה גבוהה מאוד, עכשיו היא עזבה אותי. יואו, לא מאמין. כמה היית משלם לחברה שלך ליום הולדת?